תקשיבו, אני מחזיק ביד מד RF. מה שזה עושה, זה מודד את התדרים באוויר. אז אנחנו נביט במספרים ונשווה אותם למצב שבו מישהו משתמש באוזניות AirPods, אבל לפני כן אעשה מבחן קטן לראות מהן התדירויות באוויר כאן. והם 300 ננוואטס למטר מרובע. עכשיו נמדוד קרוב לאוזניות ה-AirPods, ואנחנו רואים שזה פי 100, אפילו יותר, פי 300. וואו, בחורה המסכנה הזאת מתגנת את הניורונים המסכנים שלה. אז אם נשארו לכם עוד כמה תאים בריאים במוח, תפסיקו להשתמש ב-AirPods עכשיו. זה לא שווה את זה, באמת, זה לא שווה את זה. תחזרו להשתמש באוזניות הישנות עם הכבל. אתם תעשו לעצמכם טובה ולא תקבלו במשך הזמן דימנציה ואיבוד זיכרון.